התחלתי להקליט את הפגישה, אז בואו נתחיל. תפעיל פייסבוק קודם. כן. עם קול. עם קול, נכון. ובהתחלה אין קול, אני חושב. אתה צריך להוציא את האוזניות שלך, לא אם אתה רוצה שכולם ישמעו. זהו, מתחילים? כן. יש איזו תקלה שנייה, רק שנייה. זהו. עצרתי לפני הזמן את ה... Thank you.
כן, קריסטה. טוב, שלום, ערב טוב לכולם. זה המפגש השני שלנו, שהפכנו למועדון. פעם שעברה אמרתי שאני לא כל כך שמחה לראות אתכם פה מול המסך, כי היינו צריכים להיפגש בחצר של המוזיאום בצפת, אבל הנסיבות מובילות אותנו למשהו חדש, ואנחנו זורמים עם זה, והפכנו את הפרויקט הזה בעצם למשהו שהוא מתמשך. וניפגש מדי פעם. הפרויקט הזה, פעם שעברה הצגנו אותם, אז אני לא רוצה יותר מדי לחזור על זה, רק בקצרה מי שלא היה או בשביל לסכם את זה. הפרויקט הוא עלייה שלנו, שבעצם העלייה של הונגרים מהונגריה מתחילת שנות ה-90, שזה בעצם גם היה שינוי בהונגריה, וגם הגיעו לכאן עולים חדשים בזכות היחסים הדיפלומטיים החדשים שנפתחו בין ישראל והונגריה, וגם הלימודים שהתאפשרו לאותם עולים. אלה צעירים שהגיעו בשנות ה-90. בהתחלה חשבנו לעשות, בעצם לתחום את הפרויקט הזה בזמן, משנות ה-90 לדור, בעצם בערך לדור אחד עד 2010 בערך, אבל קיבלנו פניות ואנחנו מבינים שיש עולים יותר חדשים שרוצים לספר את הסיפור שלהם, אז כיוון שהזמן הזה שהגדלנו זה היה יותר לנוחיות שלנו, אז החלטנו באמת לפתוח את הפרויקט הזה לכל העולים שהגיעו בעצם משנות ה-90 עד בערך עכשיו לישראל. הפרויקט הזה בעצם לספר את הסיפורים שלהם. רון הציג איך זה משתלב בחומרים של המוזיאון ובפועל של המוזיאון בצפת פעם שעברה, ותוכלו לראות גם את מה שהוא סיכם באתר של ישראל אינפו. את הסיפורים אנחנו נספר פה במועדון. תוכלו לשאול שאלות ולהתייחס למספרים. את הסיפורים אנחנו גם מעלים באתר של ישראל אינפו, שהוא אתר בשפה ההונגרית, שמכינים אותו הונגרים שהם ישראלים שחיים בישראל, והשפה שלהם, שפת האם שלהם הונגרית, והם כותבים בהונגרית. בשביל זה יש פה גם סוג של בלבול בפרויקט הזה, של שפות, אבל זה טבעי, מכיוון שמדברים על אנשים שעלו מהונגריה, שפת האם שלהם הונגרית. הרבה פעמים יותר קל להם כבר לספר את זה בעל פה בעברית, בגלל זה החלטנו שיותר נוח לנו וגם לכם בשביל לשמוע את הסיפורים בעברית. הסיפורים הכתובים בעצם בהתאם למה שיותר נוח למספר, אבל הרבה פעמים זה בהונגרית, מדי פעם זה בעברית. אז באתר הפייסבוק שלנו שהקמנו למטרה הזאת, העלייה שלנו מאליאנק, מה שנקרא, פטר, אם אתה יכול בבקשה להראות, ואתם מוזמנים להצטרף לעמוד הזה בפייסבוק, להזמין אנשים וגם לעלות בעצמכם לכאן גם תמונות וגם סיפורים. בעמוד הזה אפשר גם בהונגרית וגם בעברית לעלות כמובן את החומרים. יש לנו? כן,
אז... כן, רק רציתי להראות לכם בקצרה, שזה בעצם, חוץ מהמפגשים האלה, תוך כדי גם מתנהל בפייסבוק, תוכלו למצוא את זה, עמי אליאנג, אפשר להצטרף לקבוצה הזאת. אפשר לראות, אפשר לראות את את השידור של המועדון, אבל בעצם אפשר להעלות לכאן את הסיפורים, את התמונות. זה אמור להיות משהו שהוא דינמי, ובאמת אנשים יכולים להעלות לכאן את הסיפורים שלהם ולהזמין עוד משתתפים. וכמובן שבאתר של ישראל אינפו, שפה תוכלו לראות את זה, פה השפה היא הונגרית. למרות שכל האתר הזה בעצם מספר על ישראל, רק בכמה מילים אני אציג לכם, מי שלא מכיר את האתר הזה, בעצם זה אתר אינטרנטי, אתר מגזין ישראלי לגמרי, אך ורק הנושא זה ישראל, שמכינים אותו ישראלים שהם הגיעו לכאן, אבל השפה שלהם הונגרית, אנחנו כותבים את זה בהונגרית, תדמיינו את זה בתור מיני ויינט או מיני הארץ, יש פה חדשות, אקטואליה, מאמרי דת, תרבות וקולינריה וכל מה שקשור לישראל. ההבדל בין עיתונים אחרים שהמשתתפים משתתפים בהתנדבות, אין לנו שום אמון, אבל האתר הזה קיים כבר כמה שנים, והגענו להישגים די יפים. יש לנו 10,000 עוקבים או אפילו יותר בפייסבוק, כמה אלפים של קוראים ביום. ופה חלק מהנושאים שלנו נהיה עכשיו הפרויקט של העלייה שלנו, שפה יכולים אנשים שבעצם משתייכים לדור הזה לספר את הסיפורי העלייה שלהם. היום הנושא, בעצם יש לנו שני נושאים, המפגש שלנו מתחלק לשני חלקים. בחלק הראשון ניפגש עם שני ישראלים, בנושא שהיה אקטואלי החודש, זה רצח רבין. רוברט צקה וזולטן קלר, שהיו כבר בישראל בשנות ה-90, יספרו לנו על החוויות שלהם, בקשר לאירוע הזה בהיסטוריה של מדינת ישראל. ולאחר מכן נעשה איזה מעבר עם המוזיקה לליאורה, שהיא מוזיקאית וגם עולה חדשה, היא גם תספר את הסיפור שלה שיותר קשור לעניין של איך היא הפכה למוזיקאית פה בישראל, מה הרקע שלה. אתם תוכלו, אתם על מיוט, כדי שלא נגיע למצב כמו פעם שעברה שאנשים שוכחים שהם בעצם על בזום ושומעים כל מיני רעשים, רעשי רקע. אתם יכולים אבל בצ'אט, אם בא לכם לשאול שאלות או בא לכם בעצם איזה שאלה שאתם לא רוצים לשכוח, אתם יכולים לרשום את זה בצ'אט, ובסוף השיחה גם נפתח את כל המיקרופונים, ותוכלו לשאול בעצם שאלות, גם לשאול את רובי, את זולי ואת ליאורה, ונהפוך גם למועדון שאפשר לשאול שאלות. פטר גם יקריא את השאלות שהיו בצ'אט, ונשאר ונדבר יותר בפתוח. אז זהו, נכון? היה עוד נושא? לא. אז בואו, אני אציג לכם את שני האורחים שלנו בקשר לאירוע של רצח רבין. הדובר הראשון יהיה רוברט צקי. אני מבקשת ממנו שהוא יציג את עצמו. עכשיו שוב, אנחנו כולם מכירים כמובן את האירוע של רצח רבין. הסיפור שלנו והסיפור של העלייה שלנו זה יותר בעצם ללמוד מהם איפה הם היו באותו יום, לא מבחינה פיזית, אבל מבחינה
מבחינת עולים חדשים שהגיעו לישראל בתחילת שנות ה-90, הם היו חדשים, איך הם חוו את האירוע הזה וגם את הרקע לרצח הזה. אז רובי יספר יותר על מה שהיה לפני, ואני מבינה שזולי הוא היה בעצם בכיכר באותו יום, אז הוא יספר יותר על מה שהוא חווה שם, ומכיוון שהוא הפך גם למורה דרך וגם למורה לאזרחות ולהיסטוריה, אז אני אשמח לשמוע ממנו, ואני אשמח לשמוע ממנו יותר איך זה השפיע עליו בהמשך הדרך. אז יש לנו את לפני הרצח ואחרי הרצח, אז נתחיל עם רובי, בבקשה תציג את עצמך. תודה רבה קריסטה, ותודה רבה לכולכם שהצטרפתם. אז כמו שקריסטה אמר, קוראים לי רובי, אני נולדתי בהונגריה ועליתי לארץ ב-92, ובעצם רצח רבין זה משהו שהיה, השפיע עליי בעצם בצורה מסוימת עד היום, אולי לא כמו שרוב האנשים חוו את זה, אני חוויתי את זה קצת מכיוון אחר, ובשביל להבין את זה, צריך קצת להבין את התקופה, ואת המקום, ואת הגיל, ואת הסביבה שממנו בעצם הגעתי אל הארץ, ולאיזה סביבה הגעתי לתוך הארץ. אז כמו שאתם יודעים, 92, תחילת שנות ה-90 בהונגריה, תקופה מאוד מאוד מעניינת, אני הייתי אז גיל 18, וזה בדיוק אחרי נפילת המשטר הקומוניסטי, עם המון המון אנרגיות חדשות אז בהונגריה, בעיקר הצעירים, שפתאום נפתח לנו העולם לאיזשהו משהו חדש יותר, משהו ליברלי יותר, משהו דמוקרטי יותר, אחרי תקופה חשוכה של הכל אסור ואי אפשר, ובעצם מדינה אחרת ששולטת עלינו. ובתור צעיר כמובן, זה מוסיף עוד יותר התלהבות, וכחלק מהשינויים גם התאפשרה הפתיחה מחדש של תנועות נוער ציוניות, ואני הצטרפתי לתנועת נוער שקוראים הבונים דרור, שזה למעשה הנוער העובד והלומד בחוץ לארץ, כלומר התנועה של תקם, והצטרפתי שם, ושם התחלתי לספוג הרבה מאוד דברים על ישראל וציונות, ובגיל שלי כמובן זה מאוד מאוד השפיע עליי, ומאוד מהר הגעתי להחלטה שאני רוצה לעלות לארץ, וכך זה קרה, וכך עליתי ב-92 עם המון מרץ, עם המון רקע של מהפכניות, כי שוב בדיוק נפתחנו לעולם בהונגריה, ועם המון ציונות, שזה אהבה לישראל ואהבה ליהדות, שהאמת באותה תקופה, עם כל האהבה הזאת, לא כל כך ידעתי. הידע שלי גם על ישראל, בטח על הפוליטיקה הישראלית, בטח על הסכסוך הישראלי-פלסטיני או ישראלי-ערבי, היה ידע מאוד שטחי, ומאוד לא, היה לי מאוד לא ברור, ולעצמי זה לא היה ברור כמה אני לא יודע זה. אז ככה בתור צעיר בגיל 18 הגעתי לירושלים, שהתחלתי ללמוד שם, והתגוררתי בהתחלה במעונות של אוניברסיטה, ושם הכרתי קבוצה הונגרים שכבר נמצאו בארץ במשך מספר שנים, חלקם יותר, חלקם פחות, אבל מה שאפיין אתך את הקבוצה ההונגרית הזאת, שהם רובם היו רובם ככולם היו בעצם מהחלק הימיני של המפה הפוליטית, רובם לובשי כיפה סרוגה, חלקם כיפה שחורה, והם קיבלו אותנו, את העולים החדשים, בזרועות פתוחות, וזה היה מאוד מאוד מעודד ומאוד מחבק לצעירים שרק עכשיו עזבו את הבית, ועד שבעצם היו תלושים מכל מה שהיה עליהם עד עכשיו. ולכן מבחינה פוליטית לאיזה... אני באופן אישי,
אני באופן אישי גדלתי במשפחה מאוד ליברלית, מה שנקרא היום הסוצליב, הליברל השמאלני. ושהגעת לפה? וכשהגעתי לפה, אז שוב, בגלל שנכנסתי לאותה, לקרב של אותם צעירים, שהם ימינים בעיקר, אז ככה בעצם החלק הימיני של המפה הפוליטית מאוד משך אותי פנימה, ובגלל זה גם חשוב התקופה שבה הגעתי לארץ, אותה תקופה של מהפכניות של בהונגריה, של היציאה לחופש, שהרגשתי מאוד, למרות ששם הייתי יותר בצד השמאל, פה בארץ מאוד הרגשתי שזה נורא מתחבר לי לנושא הימיני יותר, הלאומני יותר, שאומר, וואלה, יש לנו משהו פתאום שאני נורא שייך אליו, מדינה משלנו. וזהות, נכון, תודה. ולהצטרך ולהשתייך לזה, הצורך האז של ההרגשה של ההשתייכות בעצם, השפיע על זה שהדעות שלי התחילו כדעות ימיניות בארץ. שזה יתרגם באותה תקופה, אני מדבר על 92, 93, 94, בעצם יציאה לבעיקר 90, בתקופה של 93, יציאה להפגנות. וזה הפגנות של בחור צעיר אז, כשהתחיל את הקריירה הפוליטיקה שלו, בשם בנימין נתניהו. והשתתפתי באותם ההפגנות המפורסמות בכיכר ציון, עם אותם הדגלים ועם אותם השלטים המפורסמים, של ארץ ישראל בסכנה אסור לוותר, ורבין בוגד, וכל הדברים האלה. וכמו שאמרת... סליחה שאני... איך העברית שלך הייתה באותה תקופה? העברית, כשהגעתי לארץ כמעט ולדעתי עברית, חוץ ממילים פה ושם, והתחלתי ללמוד באוניברסיטה, אז בשנה הראשונה העברית שלי עוד לא הייתה טובה כמובן, ואז לאט לאט התחיל להשתפר, כשבאותה תקופה של 93 דיברתי את העברית של כשפת רחוב. היה לי עוד קשה, נגיד, לא היה לי מספיק טוב בשביל לקרוא את הארץ, אבל לשיחות רחוב היה מספיק. ולקח לי כמה חודשים טובים מאוד להתחיל, בעצם להתאפס על עצמי, ולהתחיל להבין אני לא שם, שאני לא באמת איש ימין, אני לא באמת איש לאומני, להפך, אני בטבע שלי ובהשקפת עולם שלי, אני מאוד מאוד בצד השני של המפה הפוליטית. ואז לאט לאט עשיתי צעד ועוד צעד אחורה, שזה היה מאוד קשה, כי באותה, בקרב של אותם אנשים שאז הייתי, הם היו, לא הסתכלו על זה בעין יפה. אז בוא נחזור לכיכר ציון, אז שם היית. ואז, כן, ואז הגענו ל-95, וב-95 אני כבר... בכיכר מלאכי ישראל גם היית? סליחה? בכיכר מלאכי ישראל גם היית? אז לא הייתי בכיכר מלאכי ישראל, אני ראיתי את זה בשידור, התגוררתי בירושלים, ובגלל כל מיני סיבות, בעיקר סיבות טכניות, לא הצלחתי לצערי להגיע, אבל באותה תקופה כבר כן הייתי מאוד, מאוד קשור לאותה חלק של המפה הפוליטית, ואז התגוררתי בירושלים, וראיתי את זה בטלוויזיה, וכמובן לא כל כך האמנתי לעין שלי מה שקורה, ואז התגוררתי ביחד עם בן דוד שלי ועם חבר שלי, שהם עדיין היו לובשי כיפה סרוגה ומאוד לאומניים, והתגוררנו בקריית משה, שמי שמכיר את קריית משה זה בירושלים, זה בעצם המבצר של הדתי, מה שנקרא הדתי-לאומי, לובשי הכיפה הסרוגה, באמצע עם מרכז הרב קוק, ישיבה מאוד משמעותית, והתגוררתי בתוך של קרב האנשים האלה, שכעוף מוזר, כי אני הייתי אז כבר מהצד השמאל של המפה הפוליטית, ואז פתאום קורה הרצח, ואף אחד לא האמין בעצם מה שקורה, ולא כל כך ידענו איך לאכול את זה ומה לעשות, ובעיקר בדקות הראשונות שהכל עוד לא היה ברור ומה קורה. ואז קראו לאנשים
למרות שזה קריית משה, ולמרות שזה, או אולי לא למרות, אולי המילה למרות לא נכון, אבל בגלל שזה מקום מאוד מאוד דתי, קראו לכולם להתפלל לשלומו של רבין, ואנשים התחילו לצאת מהבתים לרחוב, ואנשים התחילו באמת להתפלל. ואנחנו יצאנו מהבית, פותחים את הדלת, ואז יוצא שכן, שאת זה אני לא יכול לשכוח, יוצא שכן ששר ורוקד, שמת חסטן, מת חסטן. ואני זוכר שלא היה לנו, לא היה לנו איך אנחנו הסתכלנו אחד על השני, ולא ידענו איך להגיב, ולא ידענו מה להגיד לו. והיה לנו ברור, גם לחברים שלי שהיו ימינים, לא היה להם ברור איך להגיב לזה. כי זה נורא קשה להגיב לזה, זה משהו שאתה לא מצפה, ואומנם שהם ימינים, הם עדיין כמובן היו נגד על משהו דרסטי כזה שקורה. ואז חלפו הימים וחלפו החודשים, ואני התחלתי להבין שאותם השלטים, בעצם התחלתי יותר להבין על מדינת ישראל ועל הדת, ועל המשמעויות הפוליטיות והצדדים הפוליטיים והשקפות העולם הישראליים, ועל בעצם ההבדלים של שבין ההשקפות. והתחלתי להבין שכמה זה היה נורא בעצם מה שעשיתי לפני. בזמנו, כשלקחתי את אותו... למה נורא? זהו, אני מספר שלפני שאותו, באותו זמן שלקחת את אותו שלט שכתוב עליו רבין בוגד, בשבילי בתרגום ההונגרי, אוקיי, בוגד, זה לא היה לי שום קשר למשמעות המאוד עמוקה שיש ביהדות של להיות בוגד, שזה בעצם, שמשם להוביל לדין רודף, ובעצם לשים את רבין במצב שהוא באמת, בעצם פותחים את הדלת המוסרית לרצחו, שזה בסדר, אני לא היה לי שום קשר לזה ולא ידעתי את זה. וכשהבנתי את זה, היה לי הרגשה נוראית, שלהגיד שלא הבנתי את זה, זה עדיין לא פותר אותי מההרגשה שאני השתתפתי בהפגנות האלה. והייתי שם, והייתי עם השלט הזאת, ושלט הזה, ובעצם הוספתי בעצמי לאותה אווירה שהובילה לרצח, שכמובן אי אפשר לסלוח. אתה חושב שזה קרה בגלל שלא הבנת בדיוק את המפה הפוליטית, ההיסטורית, לא הבנת את השפה, או שזה... זה הכל ביחד. המחרים עברו את התהליך הזה בלי שום קשר לזה שהם היו עולים. כי אני מבינה שלא מכל מי שהחזיק את השלט הזה רצה ש... זה מובן שמובן לי, זה מובן ש 99% מהאנשים שהשתתפו בהפגנות האלה הם לא התכוונו לזה. אבל בטוח שהיה להם קצת יותר הבנה שמה זה אומר. זה משתמע מדבריך, אז התיקון של קריסטי היה מאוד לעניין. כן, כן, נכון מאוד. אני לא רוצה להגיד שכל מי ששם מתכווה, זה כמובן ש-99% מהאנשים, או יותר מ-99% מהאנשים שהשתתפו באותם ההפגנות, הם לא התכוונו לשום רצח, זה ברור. ואני מתנצל אם זה השתמע אחרת ממה שאמרתי. אבל כן ברור לי, שאנשים הבינו אולי קצת יותר ממני, וכן היו יכולים להשקיע קצת אולי יותר במחשבה, מה זה כן יכול להגיד לאותו אחוז אחד. איך אתה רואה את התהליך הזה? זה בעצם היה אצלך מסוג של תהליך חינוכי. כן, זה תהליך חינוכי, ושוב, אני עברתי את זה כי מהרקע שבאתי, ומהתקופה שבאתי, ומהגיל שבאתי, ומהמקום לאן ולמקום של לאן שהגעתי עם הקרב האנשים שבעצם העלייה שלי, החודשים הראשונים של העלייה שלי עברו. ומובן שגם אנשים אחרים עברו את זה בכל אחד עם הסיפור האישי שלו. אבל עד היום, בגלל זה ובגלל ההרגשה הזאת, כן יש לי מין סוג של רגשי אשמה. כן, איזשהו רגשי, רגש של אשמה, שהוספתי בעצמי, עם נוכחותי באותם המקומות, בעצם הוספתי לאווירה שהובילה. כמובן שלא רציתי, וכמובן שאנשים לא רצו, אבל זה קרה.
ועובדה ש, שהפגנות האלה הוסיפו לאווירה הזאת ש, שהוביל הרצח. ו, ואני הייתי שם. וגם אם לא הייתה כוונה, הייתי שם. תודה, ועוד נחזור אליך, אבל בוא נעביר עכשיו לזולי, שכמו שאמרתי, רובי מציג לנו יותר את מה שהיה לפני, ואתה גם בבקשה קודם תציג את עצמך, כי רובנו לא מכירים אותך, ואיפה זה תופס אותך, ובעצם מה עשית אז בישראל, באיזה שלב בעלייה שלך היית. שלום לכולם, ואנחנו לא מכירים את זה, אני אשמח ככה, בפעם ראשונה אני לא כל כך חוקר בכלל גם האתר שלכם והכל, אז אני אשמח בעתיד קצת יותר להתחבר לזה. אני עליתי במאי 92 לישראל, מוגר עמד אחרי סיום התיכון, ואנחנו היינו בקבוצה של מקימי השומר הצעיר במוגר עמד אחרי נפילת המשטר, חדורי מוטיבציה, חדורי אמונה, אנחנו חשבנו ש... שאנחנו באמת חלק מה... באנו כמה חבר'ה וכולנו הלכנו לקיבוץ, חשבנו שאנחנו באמת חלק מהתהליך הזה שבאמת מקדם את הצד הזה של השלום כולל והכל, וכפי כמו שזה הלכנו לאוטובוס מורוגן יצא מהקיבוץ, כולם עם דגלים, חטאות, טופים וכל ככה השתתפנו בהפגנה, ובאמת, אחרי הרגשנו שייכים והכל, וכמו שאני, כמו שרובי סיפר שהוא למעשה, אני הרגשתי שאני שומר רק צד אחד של אז, של אותה תקופה, של הצד פוליטי אחד, לא ידעתי שיש גם חוץ מאנשים שלא חושבים פה בקיבוץ, החבר'ה האלה שמסתובבים בקיבוץ, יש גם דעות אחרות. אני לעומתך לא ראיתי אנשים חופשי כיפה ולא נחשפתי עליהם והכל, כי ראיתי רק מאוד גוון אחד של החברה הישראלית, שזה פחות היה פתוח לשמוע וככה וככה. והשתתפתי בסמינרים בגבעת חביבה, מי שזה, היום אני לא יודע כמה זה חלק מהקורות חיים, שבאמת סמינרים שלי, ערבי, יהודי, והיינו בטוחים שאנחנו מביאים את השלום העולמי לבטח לישראל ומזרח התיכון. ואני כן הייתי בעצרת, ושלא שמעתי את היריות, לא שום דבר, רק אני יכול להגיד שבסוף שאנחנו, אני וחברה שנסענו במכונית, כי המשכנו שם ליד אחר, אבל פשוט שומעים שהמוזיקה מתחלפת. מוזיקה שקטה כמו אחרי פיגועים, כי שבוע לפני זה, החברה ששל אז הייתה מאוד מאוד קרובה בפיגוע בדיזנגוף סנטר, שהיה מאוד ממש, ואז זה היה תאום, פתאום מוזיקה מתחלפת, ואז שמענו אותה כמו שקוראים שהייתה חברה שמדינת ישראל מודה בתתמה, ואנחנו הלכנו לישון בידיעה שרבי נרצח, ולא תיארתי לעצמי שזה מתנקש יהודי. רק מחורת בבוקר, אני... אמרתי לחברה ששכו בטח נקבל צו 8, פורצת מלחמה, ממש בתחושה כזאת אני הלכתי לישון כקריאת חירום, במחורת בבוקר שמעתי שזה על ידי יהודי ו... בעצם מה שאתה מספר שאת העולם של רובי בכלל לא הכרת. לא הכרתי, אבל זה לא היה פחות, לא, לדעתי, אני היום עברו המון שנים מאז, ו... לא הייתי פחות סגור, היום אני הייתי אומר שאני הייתי יותר בקליקה סגורה של חברה שמאמינים רק בדרך אחת, אני בכלל לא שמעתי, כלומר אני לא ראיתי שיש, בכלל לא תיארתי על עצמי שיש דרך פוליטית אחרת ממה שאני שומע כל יום, לא תיארתי על עצמי שיש אדם שיכול לו לתמוך בדרך הזאת, ומישהו שיעז להגיד נגד, אני חושב שכל הנושא של רבין היה סוג של דעת, שוק של סם, שהיום ככה אני בתור אדם בוגר, כמו שקריסטי ציני, אני גם מורה להיסטוריה ולאזרחות, אנחנו מדברים על זה גם, תכף נספר על זה גם קצת יותר ברחבה, הרגשנו שזה כמו שזה באמת מנת סם שמחכים לנו בחדר אוכל, את העיתון על המשמר, מי שיודע שזה זה היום לחשוב על זה משהו מאוד מאוד קיצוני היה והכל, לא הכרתי את העולם שרובי תיאר את זה, ובטח לא חשבתי שיש מי שיכול לא לתמוך בתהליך הזה, איך אפשר? ובוא נתמוך. סליחה שאני שומעת את שני הסיפורים, יכול להיות
משני הכיוונים יש איזה רצון בעצם להפוך לישראלים משני כיוונים שונים. זאת אומרת, אחד מהכיוון של לראות... אני גם היום דוגה ברעיון, למשל, ש... אוקיי, אז איך אתה מסביר את זה בתור מורה לאזרחות, את שני העולמות? הרי גם התלמידים הם ככה. כן, משפיע עליי היום, אני היום ישראל בכל דבר, מלמד בתיכון שמכין לבגרות. דבר אולי יותר למיקרופון. כן, בקושי שומעים אותך, זולי. שים את זה יותר לפה, כי מאוד מעניין מה שאתה אומר, ולא שומעים. היום זה משפיע עליי מאוד, גם בתור שהיא ילדה בצבא, בקצינה, ומאוד משפיע עליי כל הנושא של הרצח הרבים והכל. יותר כעיקרון של לא להיות שטוף מוח שרשע דרך אחת. כלומר, כשאני מדבר בבית ספר, אני לא מסביר את הדעה הפוליטית, אבל שכמו שאני מתיירים או לפעמים משלחות חול מהונגריה, משלחות דיפלומטיות, אני יותר מסביר שרבין היה איש גדול, מגיע לה את כל התהילה, כל הדבר שאפשר, אבל אני חושב שההוכחה שעשו להאמין רק בדרך אחת. כי אני היום, על היום אני לא יכול להבין איך יכולתי להאמין רק בדרך אחת מסוימת, ולא ראיתי בכלל, הייתי כסוג שעיוור, לא תיארתי לעצמי שקיימת דרך אחרת בכלל. האם רבין, ולפני שלושה שבועות התבקשנו לעשות מערך שיעור שעת מחנך, אני מחנך ב-י"א, ופתחת את השיעור שתסביר אם עכשיו אתם מתכתבים אנשים מחול בגילכם, שמעו כמו רצח קנדי או משהו, שמעו הרבה, איך הייתם מסבירים האנשים שבאים מתרבות אחרת משלכם, איך הייתם מסבירים את זה? ואני נתתי לכל ההסבר, אמרתי, אני לא מגיב, כל אחד יכתוב לי בצ'אט, כי זה היה שיעור מקוון, איך הייתם מסבירים את זה למישהו אחר? וכל אחד, מה היה רצח, כל אחד כותב הרבה שטויות גם בכל זה, שכמו שהימין רצח אותו בכל זה, ככה וככה, ואז עשיתם סדר, וציינתי את השאלה, האם לדעתכם מוטל להפגין היום, האם זה כדאי או טוב להפגין והכל. ומאוד מאוד הופתעתי שחלק גדול מהתלמידים אמרו שזה לא טוב להפגין ולא טוב. אמרתי, ההפך הנכון. לא שאתם מוטל לכם, אתם חייבים להפגין, למחול, להכל, הכל בגדר החוק, גדר המסגרת המקובלת והחוקים, ככל שאנחנו מפגינים יותר ומביאים דעה, אנחנו אזרחים פעילים יותר. אז אני מצווה לכם בתור מורה לאזרחות, להיות אזרח פעיל, אזרח אכפת לי, בכל במסגרת החוקים. וכל הזמן להוליד, כל הזמן לבקר את עצמכם, ולהטיל ספק בכל דבר שאתם נותנים. וכשאת אותי כניסת איך אני מדריך את זה, שאני לוקח את זה של בתי ספר, כי יש גם, לוקחים גם כיתות ת' וגם י' א' לקבר רבין בהר הרצל. ואני אומר שכמובן את כל התהילה של רבין והכל, אבל אני חושב שאני אמרתי, אמרתי לי יש ילדים בצבא, ואני הייתי בטוח באותה תקופה שהילדים יגיעו לתקופה לא יהיה צבא, כי זו יותר תחושה. השוני היום, בלי להיכנס לפוליטיקה, השוני היום שאין מישהו שעומד פה בקבר רבין, שהוא חושב שאי פעם יכול להיות שבישראל לא יהיה צבא, ויהיה שלום כפי שזה תואר בשנות ה-90. התחושה שאני חשתי. אני הייתי בטוח שילדה לא ילכו לצבא, ילדים האלה שנועדו, יועדו לי פה בישראל. והיום אנחנו יודעים שאין בכלל סתה. ושאם, אם אני נכנס יותר לעומק, אז תמיד שואלים אם מה אני לא אומר את הדעה האישית שלי, האם, מה, איך העם מאמין בזה, מה אתם תראו. המפה הפוליטית בישראל מאוד מאוד השתנתה. רבין קיבל 47 מנדטים, היום עבודה קיבלו 2 מנדטים. כלומר, אנחנו רואים שהמפה הפוליטית מאוד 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 השתנתה בישראל מקצה לקצה. וכל אחד מכך אני מצטע. זה כבר ההמשך של הסיפור. אני מאוד שמחה שאתם סיפרתם בעצם בשני מקומות שונים שהובילו לאותו מקום בעצם. כן. שהביאו לאותו מקום של... זה העוצמה של סיפורים בעצם, שהם... שיכולים להבין לעומק את אותו אירוע מכמה כיוונים. אני מאוד מודה לכם, ואני מקווה שאתם גם תעלו את זה על הכתב, ואנחנו נוכל לפרסם את זה באינפו, ושזה יישאר, ואנשים שהם מתעניינו גם בעתיד בנו. רגע, אפשר שם לכתוב בעברית, כי אני יותר נוח לי לכתוב. הכל אפשרי. קודם כל, שוב, מה שאמרתי,
בגלל הערבוביה של השפה, אולי אנחנו נעשה גם מועדון בשפה ההונגרית, אבל כרגע המועדון הזה יתנהל בעברית, ולכתוב אפשר גם בשתי השפות, למישהו שנוח בעברית, מישהו שנוח בהונגרית, ויש פלטפורמה לשתי השפות, ואני מקווה שגם יהיו מתעניינים בשתי השפות. בפייסבוק כמובן נפרסם בשתיים, וגם באינפו אנחנו ממילא מנסים קצת לפתוח את, את האתר הזה גם לקוראים בעברית, וכמובן בשמחה. ועכשיו במעבר חד לתרבות להר פעולה. אפשר לעבור לנושא של ליאורה. ערב טוב לכולם. ליאורה, תודה רבה על המוזיקה היפה. תודה. ברוכה הבאה במועדון שלנו. ובואי נתחיל את הסיפור בבודפשט. היית תלמידה בבית ספר השם המשורר היהודי קורבן השואה מיקלוש רדמוטי. בית ספר הזה נפתח בשנות ה-20 במאה ה-20 והייתה הגימנזיה היהודית המפורסמת. השאלה הראשונה שלי, האם בתקופה שלך היה בבית ספר הזה משהו סימן יהודי כלשהו לאווירה אחרת ששונה מהסביבה? אז קודם כל, כשאני התחלתי ללמוד בבית ספר הזה, מכיתה זין בעצם, אז אבא שלי הושיב אותי, ופעם ראשונה הוא אמר לי, הוא שאל אותי בעצם אם אני יודעת מה זה יהודי. והוא הסביר לי שאני עכשיו הולכת להתחיל את הלימודים שלי בבית ספר, שהוא היה בית ספר יהודי לפני השואה, ועדיין כ-80%, כך הוא הגדיר את זה, 80% מהתלמידים ממוצא יהודי, ומן הראוי שאני יודע מה זה יהודי. ואני אמרתי לו שאני יודעת שזה יהודי, זה דת ועם, ו... הוא אמר לי שלהיזהר מאוד, לא להגיד את המילה הזאת, מכיוון שזו מילה מאוד רגישה, וייתכן שאנשים ייפגעו, וייתכן שזה יעורר רגשות מאוד עזים, ולכן עדיף פשוט לא לדבר על זה בכלל. עכשיו, זה בעצם מסמל גישה של הדור הקודם.
זה לא הדור שאני נלדתי בו, זה, אני הייתי בכיתה א' ב-89, ואני כבר גדלתי לתוך עולם מאוד מאוד פתוח, וכמה שהעולם נפתח, אז גם ככה הזהות היהודית הפכה להיות מאיזשהו סטטוס של סוד אפל, שלא מדברים עליו, או איזשהו טראומה משפחתית שקשורה לשואה, לאט לאט זה עבר איזשהו טרנספורמציה, ובעצם אנשים יותר ויותר התחילו לחיות את הזהות היהודית שלהם. ובתוך הבית ספר, ברדנו אותי, מי שהיה יהודי הוא ידע, כאילו ידענו כזה בינינו, מי יהודי ומי לא יהודי, אבל בהתחלה. אבל עם השנים זה נפתח ונפתח, עד שלקראת הסוף, שכבר הייתי לקראת הבגרויות, זה היה כבר מאוד מאוד פתוח, והמון המון סטודנטים, המון תלמידים היו מגיעים לערבים של השומר הצעיר, והרבה מהתלמידים היו בקיץ וסף. ליאורה, איך הגעתם לתנועות האלה? זה היה מחוץ לבית הספר, ואיך הגעתם? מה היה, איך הייתה אפשרות לגלות איפה הם? איפה הם? איך אפשר למצוא אותם? זה היה פשוט בתוך החברה, פשוט בינינו, בין התלמידים, היה על זה שיח. עכשיו, אני באתי מאוד פתוח, כי אני לא שמעתי את המילה יהודי עד כניסתי לבית ספר הזה. ואז בעצם התחלתי לחקור את כל המשפחה שלי בעצם, ולראות איפה אני בכל הסיפור הזה. וזה סיפור בפני עצמו, מה גיליתי שם בדרך. אבל מבחינת התנועה של שומר הצעיר, ומבחינת איך שאני גם נחשפתי לחב"ד, חב"ד דובביץ', שהם היו גם עושים את הפעילות שלהם, זה כבר היה באווירה מאוד פתוחה, זאת אומרת שאנחנו כבר פשוט הגענו לזה, זה כבר היה בטרנד, זה היה כבר משהו שזרם לנו מאוד טוב. זה היה ברור שיש תנועה ציונית בהונגריה, כן. שקודם בכלל לא היה. כן. אני יכול לך לספר מה אמרו... של האנה. אני רוצה, איך זה התחיל לשומר הצעיר? אנחנו פתחנו את פאב האופציה שזה אז, שזה נסגר ב-40 ומשהו נסגר, זה היה בית כנסת נטוש, ושם היה הקן של השומר הצעיר עד שנות הסוף, עד לא יודע, שנות ה-40 מאוחרות, ולמעשה אנחנו ב-91, קראו לנו ערב לפני שבאנו לישראל, שעשרה יהודים נוסעים לישראל, והיה שומריה, זה מפגש של שומר הצעיר מכל הקנים בעולם, וככה פתחנו את השומר הצעיר, קיבלנו מהקהילה היהודית את המפתח, לא פתחו את המבנה הזה 40 שנה, עם הדגל מלא בקורי עכביש והכל, ככה פתחנו את השומר הצעיר עם עשרה חניכים ב-91. ועד היום יש שם את הדגל והכל. ואז ככה, כמו שליאורה מסבירה שזה... האש התפשטה כמו בשדה קוצים וכולם התחילו להתחבר לתנועות, ובסי-אסים היו 170 חניכים בשומר הצעיר, שהיה פשוט עוצמה שמישהו לא יודע מה זה, אי אפשר לתאר את תחושת השייכות והכל, וכן, שיחה איתה רק זה עכשיו. תודה. היה גם את הבלינט אז, שזה גם היה איזשהו מוקד. מה אמרו בבית, מה אמרו ההורים לילדים שפתאום הצטרפו לתנועה ציונית, שבתקופה של ההורים בכלל לא היו בהונגריה תנועה ציונית, לא היו מקומות כאלה איפה שהצעירים היהודים היו יכולים ללמוד משהו על היחדות ועל ישראל. מה אמרו בבית ההורים? קודם כל,
קודם כל, זה לא שהילדים הצטרפו רשמית לאיזושהי תנועה. זה פשוט, שוב, זה היה חלק מהאווירה, שהכל היה, הכל נפתח. וכמו שביום שישי היינו מגיעים לשומר הצעיר, ומשם התגלגלנו לבית כנסת של חב"ד דובביץ'. ומשם התגלגלנו ל... לא יודעת, לאיזו מסיבה בבלינטז. זאת אומרת שזה יהיה איזשהו... זה לא ש... זה... עיקר להיות ביחד, לא? כן, הכל היה ביחד, והכל היה פשוט, אני חושבת, נובע איזשהו מקום של צמאה לגלות את היהדות, ולהשתייך לאו דווקא לאיזשהו תנועה אחד מסוימת, אלא פשוט באופן כללי להשתייך וכאילו... reclaim, כאילו, את הזהות היהודית. הייתה שם גם מוזיקה? איך? הייתה שם מוזיקה? כן, אני הייתי באופן אישי מגיע לבלינטז לריקוד, לשיעורים של ריקודי עם. אני מאוד התחברתי לזה במקום הזה. אבל כן, כן. עכשיו, לגבי ההורים, אני חושבת שזה יהיה איזשהו סוג של הקלה, אחרי כל כך הרבה שנים של שתיקה, שזה מה שאני ראיתי אצל החברים והחברות שלי, שההורים לא התנגדו והם שמחו שזה קורה. עשינו בבית היה משהו אחר, זאת אומרת, עשינו בבית, אבא שלי, שהוא דווקא בא ממשפחה מתבוללת, והרבה, יש יהודים ולא יהודים במשפחה, ושם אבא שלי מאוד כעס, מאוד כעס על כל ההתקרבות שלי ליהדות. ואימא שלי בכלל הייתה בסדר עם זה לגמרי. זאת אומרת שאצלה זה יהיה סוג של התגשמות של איזשהו משהו עתיק. אז בעצם אתם מצאתם את החברים המתאימים להם, ואת האווירה שמושכת, ושמצאתם את הזהות החדשה כבר מקומות האלה, או זה בא רק כאשר הגעת לארץ? לא, אני חושבת שזה בהחלט התחיל שם, וגם התחיל כל העניין הזה של החזרה בתשובה, שדרך, בעיקר דרך חב"ד, שנחשפנו גם ללימוד יהודי אותנטי, לשיעורים בנושא וסמינריונים בנושא. היה לנו בקיץ את הישיבה קציו, שפשוט היה איזשהו סמינר כזה מאוד אינטנסיבי של לימודים של יהדות. ואז התחיל גם איזשהו תנועה של חזור בתשובה, של די הרבה שאני מכירה, ככה התקרבו לדעת. וכמובן, כל אחד לקח את זה למקום שלו, היו הרבה שעצרו באיזשהו שלב, היו כאלה שהלכו עד הסוף. אני הלכתי אחרי עד הסוף. אבל כן, כן, זה בעצם, זה היה זווית. ליאורה, מתי התחלת ללמוד מוזיקה? באיזו שנה היית? באיזה גיל? אני באה ממשפחה של מוזיקאים. זה כבר סבתא רבא שלי, הסבים שלי היו זמרי אופרה, מצד השני, גם סבתא שלי הייתה מנהלת בית ספר למוזיקה קודאי זולטן, על שם קודאי זולטן, ככה שאצלנו זה היה מסורת משפחתית עתיקה, ואני בבית ספר היסודי בעצם, כבר הייתי בבית ספר יסודי למוזיקה. כאילו בארץ אין את הדבר הזה, אבל זה נקרא אין אגזן את הגוזת ראש עד עלינו שישקולה. זאת אומרת שאנחנו כבר מכיתה א', כן, כן, איפה? בזוגלו, בהוניידי יאנוש, עד שם הוניידי יאנוש. אז ככה שאני כאילו בעצם מגיל שש בתוך המערכת, ואחר כך היה איזשהו סטיגמה באותו זמן של אי אפשר להתפרנס ממוזיקה, אז בעצם לכן שלחו אותי לרדנו אותי, כאילו אמרו, עד כיתה ו', אוקיי, ובכיתה ז', בעצם תמשיכי לראות... גם תלמדי משהו שאפשר להתקבל לאוניברסיטה. משהו שאפשר, כן, אבל אז היה אפשרות כזאת להמשיך בעצם את הקונסרבטוריון בו זמנית. זאת אומרת שיכלתי להמשיך ללמוד
בקונסרבטוריון, ואחר הצהריים, וככה המשכתי את הלימודים שלי. עד בעצם הבגרויות, וכבר אז בגיל 17-18 גם התחלתי כבר לחזור בתשובה, והיה לי ברור שאחרי הבגרויות אני פשוט אתחה, כסף שאני אתקבל לאוניברסיטה ואני אתחה את זה, ואני אבוא לארץ לשנה ללמוד. יהדות בעצם. זאת אומרת שרציתי ממש להיכנס לזה חזק. אנחנו הערב מדברים כל הזמן על תאריכים היסטוריים. הגעת לארץ ב-11 בספטמבר 2001. כן. אז הגעת לבד? אני הגעתי לבד לגמרי. ואיך זה היה? להגיע לבד לישראל, להגיע לבן גוריון ו... איזה כלי נגינה הבאת? האמת שזה מאוד מעניין, כי לא הבאתי איתי שום כלי נגינה, זאת אומרת שאני הייתי אז בראש של לקפוץ למים של התורה ושום דבר אחר לא קיים. אני חושבת שזה קורה להרבה אנשים בתחילת הדרך. וזה היה מאוד מעניין, כי בעצם לא הכרתי אף אחד. והיה איזשהו מישהו שפשוט למד רפואה בבודפשט באותה תקופה, והוא התקשר, והכרתי אותו כאילו מהבית חב"ד, והוא התקשר לאח שלו ואמר, כאילו ביקש ממנו לבוא לקחת אותי מהשדה תעופה. עכשיו אני הגעתי והייתי ממש בהתלהבות אדירה, ואף אחד לא התייחס אליי, כי כולם היו דבוקים למסך. ואני לא הבנתי כאילו מה קרה, כאילו אני בכלל לא הייתי מודעת למה קורה, והגענו לדירה וכולם פתחו טלוויזיות, וזה היה באמצע הלילה או בבוקר מוקדם פה בארץ, וכולם פתחו טלוויזיה ופשוט כולנו היינו בשוק, כאילו לא האמנו מה שאנחנו רואים. אז כן, זה היה יום, זה מסתבר גם שגעתי עם הטיסה האחרונה, כאילו אחר כך לא היו טיסות לארץ תקופה מסוימת. אז הגעת כדי ללמוד. מה הייתה בתוכנית? מה ללמוד? ואיפה? רציתי ללמוד במדרשייה, וגם מכיוון שהייתי צריכה לעבור, בגלל שלא מצאתי, כאילו, אנחנו לא הצלחנו למצוא את כל התעודות הדרושות. ולכן הם אמרו לי שאני גם צריכה לעבור איזשהו גיור. גיור לחומרה, יש כאלה שקראו לזה. זה לא היה מבחינתי בעיה, זאת אומרת שאני הייתי כל כך עד הסוף בזה שלא היה לי שום בעיה עם זה, אפילו שמחתי. ואמרתי שאני פשוט אעבור את התהליך שאני צריכה לעבור, ואני גם אשאר ללמוד כמה שיתחשק לי. עכשיו, השנה הפך להיות לשנתיים, השנתיים הפכו להיות לשלוש שנים. זהו, ואחרי שלוש שנים עשיתי את העלייה באופן רשמי. כן. איך זה להגיע לישראל כמוזיקאית עם החינוך המוזיקאי בהונגריה, שהבסיס לחינוך המוזיקה בהונגריה זה המורשת של בארטוק והשיטה של קודאי, ומתי פגשת עם המציאות המוזיקלית בארץ? כן, ומה אז... היה הקשר בין שני הדברים האלה? האם בכלל היה קשר? האמת היא שאחרי שלוש שנים במדרשייה, היה לי ברור שאני עכשיו חוזרת לעסוק במוזיקה כאן בארץ. וכשהלכתי לאקדמיה וביררתי על לימודי המשך, אז התברר לי שהמציאות בארץ, שמה שהם מלמדים שם בתור תואר ראשון, זה משהו שאני למדתי בבית ספר היסודי. ופתאום מצאתי את עצמי בסיטואציה כזאת, שאו שאני עכשיו התיישב רק בשביל התעודה, שיהיה לאיזושהי תעודה מוכרת בארץ מהאקדמיה, מטעם האקדמיה, וישב במשך שלוש שנים עכשיו ילמד מה שאני כבר למדתי בגיל 6-7-8, או שאני פשוט יצא לדרך עצמאית ישר.
ובחרתי באפשרות השנייה, כי פשוט לא רציתי לבזבז את הזמן הזה. מה זה אומר הדרך העצמאית, מה עשית? זאת אומרת שישר התחלתי ללמד. כפי שהייתי, התחלתי ללמד, והתחלתי להצטרף לכל מיני פרויקטים, שכל מיני אנסמבלים. בהתחלה זה היה, התחלתי ללמד פסנתר, התחלתי ללמד חליל צד, זאת אומרת שהיה לי בעצם את כל ההכשרה שלי כבר לדברים האלה. ויש פה איזושהי מציאות מאוד מעניינת, שהרמה של הלמידה כאן בארץ, מבחינה המוזיקלית, זאת אומרת שהלמידה המוזיקלית, היא באמת לא גבוהה, לא ברמה גבוהה. יחסית לגיל של התלמידים. אבל מצד שני, כדי להיכנס וללמד בכל מיני מוסדות מוזיקה, הם לא דורשים ממך בעצם תעודה. זאת אומרת שזה משהו שאם אתה פשוט טוב בו, אז אתה יכול ישר לעסוק בו. ככה שהסתדרתי, היו לי בהתחלה תלמידים מהתלמידות פרטיים, ועם הזמן התברקתי במערכת בכל מיני פרויקטים, כמו עיר מנגנת, כל מיני פרויקטים דומים, אבל מה שמאוד מאוד חסר בארץ זה בעצם המסגרת הזאת שהתרגלתי עליו בהונגריה, כי בהונגריה מה שקורה שאפילו אנשים שזה התחביב שלהם, אוקיי? יש להם במתנס, במובלדשיהז, שזה בוא נגיד הכי קרוב למתנס פה, יש להם שם מקלה. ויש להם שם כל מיני, בעצם כל מיני פעילויות שהן מתקשרות לתחום הזה. זה מאוד בסיס בהונגריה, זה מאוד בסיסי. גם בחינוך, אצל ילדים, הרבה יותר ילדים רוצים ללמוד, או יש להם את ההתמדה ללמוד. ומה שאני רואה בארץ, שזה מותרות של המותרות, זאת אומרת שזה באמת מבחינה הכי מותרות שיש. מעט מאוד אנשים מעוניינים, או זה גם דור כזה שאין להם כל כך את ההתמדה. זה לא כזה ערך עליון. ולכן זה מציאות שאני צריכה להתמודד איתה בעצם יום-יום פה. בין אם זה להרים... את מלמדת עכשיו? אני מלמדת, אני כל הזמן מלמדת. אבל אני יום-יום מתמודדת עם זה, בין אם זה להרים פרויקטים אצל הנוער או אצל ילדים, בין אם זה אנחנו מנסים להרים קונסרבטוריום בצפת כבר הרבה הרבה זמן, בין אם זה לפתוח חוגים למבוגרים, לפתוח מקהלה. עכשיו, מתווסף לזה גם העניין הזה שאני בחברה חרדית, שפה בכלל יש את העניין הזה, שצריך להוציא את הנשים מתוך הריבוע הזה המחשבתי, שאישה צריכה להיות בבית ולבשל ולגדל ילדים, ופה נגמר הסיפור. זאת אומרת שצריך יותר ויותר, בשנים האחרונות באמת נפתח גם המקום הזה, שאנשים רוצות לצאת ורוצות לממש את הכישרונות שלהם, את הפוטנציה שהם רוצות לעשות. איך את יכולה לבנות את הדרך האישית שלך כמוזיקאית, שמנגן, שחשוב מאוד להופיע, איך זה משתלב או מסתדר במסגרת הזאת? קודם כל, היום יש הרבה הופעות לנשים. זאת אומרת שעל הבמה מול הנשים, אני תמיד שם. בין אם זה כנס נשים בבנייני אומה, זאת אומרת שזה מקומות מאוד חשובים, ששם האומנות הנשית מקבלת ביטוי, מקבלת במה. ומעבר לזה, יש לי למשל פרויקט של נשיר, בשם נשיר, שזה פרויקט של שירה משותפת, בסגנון כל אולם, מה שלאחרונה ככה נהיה טרנד. ואנחנו עושים אירועים לנשים פשוט, שמגיעות מאות נשים, ואנחנו עושים להם שירה משותפת. אני חושבת שזה לגמרי אפשרי, זאת אומרת שיש את בתוך הגדר ההלכה עדיין מתאפשר לאישה לממש את עצמה עד הסוף. אני רואה את זה על הדרך שלי.
ואיפה שאני שמה לעצמי את הגבול, זה גבול שאני מאמינה בו, אני לא שמה את זה לעצמי, בוא נגיד לא להופיע בפני קהל מעורף, הופעה חיה, זה בגלל שאני בוחרת לא לעשות את זה, זאת אומרת שזה לא איזה משהו שקופים עליי. את מופיעה רק בפני נשים? אני מופיעה רק בפני נשים, אם זה באמצעים דיגיטליים אז לא, כי שם אין באמת איזשהו עניין בעיה הלכתית, אז שם אני לא... טוב, אנחנו מתקרבים לסוף, אני רק רציתי לשאול אותך, ליאורה, אם יש לך איזה שיא הצלחה, לא במובן של צפיות, או משהו שבאופן אישי שאת חושבת שפה בארץ הגעת לאיזשהו נקודה שמשמעותית בשבילך. ומה זה היה? כי אנחנו דיברנו על רצח רבין, זאת אומרת, יש כל מיני דברים, לאו דווקא, אולי לא במוזיקה, משהו שהוא באופן אישי ב... בתהליך הזה של שלך של העלייה שהיה משמעותי בשבילך, שגרם לאיזשהו שינוי. אני עשית, אני, האמת שקרו לי הרבה שינויים מאז שאני עליתי. היום אחד. כן, אני חושבת שהרבה שנים הייתי מאוד עסוקה בלהיות ישראלית. ולהיכנס לתוך החברה עד הסוף, וגם מתאסף לזה גם להיכנס לתוך החברה החרדית גם עד הסוף. ואני חושבת שהיה איזשהו מהפך קצת יותר מ-10 שנים, שהבנתי שצריך לעשות אינטגרציה בין כל החלקים. וזה היה, אני חושבת, הנקודה שבו התחלתי שוב להיות בקשר עם השורשים ההונגרים שלי, ובכלל התחלתי יותר לבקר בהונגריה ולהתחבר יותר למקומות. וגם בחרדיות שלי, כאילו, משהו השתנה ויצאתי מהקופסה המרובד, והתחלתי לחיות את החיים כבן אדם שומר תורה מצוות, ובכל זאת לחיות את החיים, להתחבר לחיים, להתחבר לאומנות, להתחבר לדברים שהם לאו דווקא סתירה, אבל אולי אני תפסתי אותם בתור סתירה בהתחלה. ושהזמין אותי להונגריה לאיזשהו אירוע לפני כמה שנים, איזשהו אירוע מאוד גדול של ההונה קלוב, שאיזשהו מועדון לנשים, לספר שם את הסיפור האישי, ועשיתי שם מופע, ונתתי שם רעיון, ואני ממש הרגשתי איזשהו סגירת מעגל ככה של... כן. סגירת מעגל. כן, סגרת מה. והיום, ליאורה, היום שואלים אותך מה הזהות שלך, אז מה התשובה? מה הזהות? איזה שאלה. שוב, זה מורכב מהרבה חלקים, אני חושבת אצל כולנו, אנחנו גם ישראלים, גם דוברי הונגרית, אנחנו גם יש לנו את הסטטוס הדתי שלנו, יש לנו את... בתור חוזרת בתשובה, זה כמה דברים ששוב, זה האינטגרציה, זה הכי חשוב בין כל החלקים. תודה רבה, אני לא יודעת אם במתכוון או במקרה יצא לנו ערב, באמת אני מאוד שמחה שהשתתפתם, ובמיוחד שלושתכם שנתתם לנו בדיוק מה שרצינו לשמוע, ולי היה מאוד כיף. לראות שבאמת אנחנו מרכיבים את החברה מכל מיני חלקים, שכל אחד נותן הרבה משלו, וזה השלם, כל החלקים הקטנים האלה, ואני אשמח להמשך, להרכיב את הפאזל הזה בהמשך, ומאוד נעמתם לנו, והיה מאוד כיף, תודה רבה. כמו שאמרנו, עכשיו נפתח את זה לשאלות, למישהו נשאר איזה חלק שלא היה ברור או שרוצה להרחיב על זה, אז נשמח. פטר, תפתח בבקשה את ה... כן, אני לחסתי, כולם... עכשיו כולם יכולים לדבר ו... קריסטי, רציתי שם אני יכול להעריב, להסיט משפט שאנה שאלה, פשוט לא רציתי להפריע לדבר. אוקיי, בטח. ששאלת אותי, אנה, לגבי איך ראו את זה הורים, איך ראו שהצטרפנו את תנועות ציוניות והכל, כמו שציינתי שאני מעל 20 שנה מדריך טיולים של תיירים מהונגריה שבאים לישראל, באמת אלפים לא עשות רק לתיירים הדרכתי, ועד היום זה נושא שנושא טאבו בהונגריה. 95% מהאנשים שמקבלים שיחות טלפון מהונגריה לא מציינים שאיפה הם נמצאים,
אומרים, אנחנו בחול, אנחנו נספר לכם אחר כך, כלומר, עדיין לא חושפים את זה שהם נמצאים בישראל, כלומר, המצב לא השתנה מלפני 30 שנה, זה, ו, וזהו, שזה ככה זה, שאולי זה ידהים אותך, אבל אם לא יחמיר לה, הייתי מוסיף אולי, לא שזה לא ישתפר. זהו, תודה. טוב, תודה. אני לא רואה שיכולים לדבר יותר. כן, יש כאלה שפתחו ויש כאלה שכנראה לא... הבנתי, אוקיי, אז יש מישהו שרוצה לשאול? או להוסיף. או להוסיף. מי שרוצה לשאול, אני רואה את זה למשל סובוביץ, יעקב רצה לשאול משהו, אתה צריך לפתוח את המיקרופון שלך. יש לך כפתור שם, שבחלק התחתון של המסך, וככה אנחנו לא שומעים אותך לצערי עליו. בשביל לשלול, בשביל, יש לך כפתור בחלק התחתון של המסך, עם איזה מיקרופון. עם תמונה של מיקרופון. צריך ללחוץ על מיקרופון. זה שלא יהיה על זה אדום. לא, לא שומעים אותו. אפשר לפתוח את זה, פטי. פטר, פתחתי את יכול... כולם, פתחתי, שלחתי לכולם בקשה לפתיח, צריך לאשר את, ה... את הכל. את ה... אוקיי, אז בינתיים שיעקב מוצא את זה, האם יש מישהו לא אחר? לא שומעים אותך. טוב, עד שיעקב מוצא את המיקרופון שלו, בואו נראה אם יש עוד מישהו אחר שרוצה לשאול. או להגיד, או להוסיף. טוב, כי אם לא, אז יש לנו עוד קטע של ליאורה, נכון? כן, יש, עד ש, עד ש... אפשר עוד שני קטעים. אני יכול קטע קצר אחד, או שזה... יעקב, ולא שומעים... יעקב, אנחנו מבינים שאתה... אנחנו מבינים שאתה רוצה לשאול, אבל בשביל זה אתה צריך לפתוח את המיקרופון שלך. בשביל לפתוח את המיקרופון, אתה צריך ללכת לחלק התחתון של המסך שלך, ולמצוא את ה... תמונה של מיקרופון שיש עליו כרגע קו וללחוץ לעשות עליו קליק עם העכבר ואז אתה פותח את המיקרופון שלך. זה חשב לי מתערב, אבל באייפד זה למעלה, לא למטה. אוקיי, אז אם זה לא מקשב, אז תודה. טוב, בכל מקרה, בינתיים, אנחנו מתכננים שהמפגש הבא שלנו יהיה בחנוכה, מתישהו בחופשת חנוכה. ונבחר ונשמח אם מישהו ירצה להשתתף בתור מספר הסיפורים. הנה, הוא לא. אבל לא שומעים אותך, יעקב. מעניין שאני לא רואה את יעקב, אני לא... הנה. אנחנו רואים אותו, פשוט הוא, המיקרופון שלו סגור, ו... פטר, אולי אתה יכול לעשות שיתוף מסך ולהראות במסך שלך ליעקב איפה פותחים את המיקרופון, את הצילומית, כמו שאומרים אייקון בעברית. אתה יכול לעשות, רובי, אתה יכול... יעקב, היית פתוח לשנייה אחת, אז עשית משהו נכון, אבל סגרת עוד פעם. כן, שלחץ על המסך. פטי, רוברט, אתה יכול לשתף את המסך שלך. אוקיי. אני פשוט עסוק במשהו אחר. אני לא בטוח שיראו את זה, אבל ככה. איך אני יכול? שנייה אחת. אוקיי, אז בעצם יש, אמור להיות לך שם, אך יש לי יותר מדי דברים פה פתוחים, אוקיי. סליחה, יש, יעקב, יש לך, אתה לא יודע אם אתה רואה את העכבר, יש לך איזשהו אייקון, צילומית בעברית, של, שנראה כמו מיקרופון כזה, שכרגע אצלך זה אדום. תלחץ על זה. אוקיי. גם רובי עכשיו לא שומעים אותך. רובי לא שומעים אותך ולא רואים את ה... את טוב, ה... אז... בינתי... אז אני אשים בינתיים את, ה... את עוד קטע מוזיקלי, מה שבחרנו,
ואז נמשיך. אולי יעקב יכול לכתוב בצ'אט מה... ובינתיים כן, יעקב, אם אתה רוצה לכתוב מה שרצית לשאול, ובינתיים נשמע את המוזיקה ולהתראות, ותודה מי שעכשיו מתנתק. תודה רבה לכולם. תודה בני וקטע. תודה רבה לכם. אני מאוד נהניתי. שאלה כולם ערב טוב. תודה. יפה. ותודה גם לכל אלה שעזרו וארגנו את המפגש הזה והיו חלק מהערב הזה, ונקווה לטוב שפעם הבאה כבר יהיה המפגש פנים מול פנים בלי קורונה. תוך חודש. הלוואי, הלוואי. אז להתראות לכולם.